קסטומייז, אתם עשיתם קסטומייז או? לא. אני עשיתי קסטומייז בקטנה. אין לך זמן, אחי. אומייגאד, זה... אומייגאד. טוב. זריז. אה, שיט. קלוז גיים, קלוז גיים. יאללה, זה בסדר לי. אני צריך לסגור את המשחק. צריך להפעיל את השלט, ואז... כזה. יאללה. מה לעשות? More guidance? Less guidance? More guidance, יאללה. ובזה תעשה 2. World Tier 2 veteran? כן. למה? כי זה יותר לוט ויותר גולד ויותר... מעניין. יאללה, כן. יאללה. סבבה. אתם... איך אתם בווליום? סבבה. פה זה אולי... עוד קאצין יש עכשיו. מלא קצינים. ארוך ארוך? לא כזה ארוך. לא משהו משוגע. למה צריך כוח? מה זה? מה קרה למשחק? אבל היום ומחר אנחנו בשביתה, אחי. נויס, לא עובדים. אתה שובת? אתה לא מבין, אחי, נסעתי היום בבוקר. אתמול בלילה ראיתי את כל הבלגן שהיה, ואני אומר כזה, אין מצב שהם יגידו לנו לעבוד מהמשרד בבוקר. קמתי הבוקר, ציפיתי לראות הודעה, אחי, שהם אומרים, כאילו מי שרוצה יכול לעבוד מהבית. אני קם בבוקר, אני לא רואה שום הודעה. אני רואה שבווייז, אחי, וואלה, אין פקקים, הכל טוב. נוסע לעבודה, אחי, אני מגיע ב-10:20 למשרד, אחי, איך שנכנס בזה, המנכ״ל שלח הודעה שאנחנו שובתים. היום, אחר, נסעתי הביתה, אחי. טוב, זה עושה לי באגים. Out of memory. שיט. מה זה? הם לא תקנו את הבאג הזה של הממורי ליקס. תראה לי אם זה יעבוד לי בשלט ככה או שאני עוד פעם אצטרך לשים דיס פור. לא יודע, יש פה בלאגן. מה זה? אתם שומעים אותי? הלו.
جوجل خروم. הלו, או לא יודע מה קורה פה אחי. שון, אתה משחק בדיאבלו? אני מנסה, כן. אני בדיוק מראה את זה לחבר שהגיע מארצות הברית, אתה רוצה להצטרף? יוסי עכשיו זה. ומה שיחקתם? מה זה דרו... דרויד. דרויד חזק. אל, לא עובד לי אחי, יש לי באג פה. אל, איזה באג? אני בפנים. לא יודע אחי, הוא לא... במסך כליסה יש לי פה באג. לא יודע מה זה הדבר הזה. זה, מה זה? זה סקן אנד ריפר. זה רק לעשות את התוכנית, זהו? יו יו, זה הבאג הזה של הממורי ליק שכולם דיברו עליו. יו, בוא נעשה מה שאמרת. סקלד ריפר. הופה, עליתי רמה. מה, לא מבין איפה הדאנג'ן הזה? בנסון. זה לוקח שנה אחי, הסקל הזה. אתה שיחקת רוג? לא, שיחקתי לקו. הוא ממש חזק בבטא. לפחות אם אתה מוצא את הציוד שמצאתי. לא, אני לא יודע מה לבחור עכשיו בסקילס. בוא נראה. בסדר, בלמד מקסימום בתחליף, זה לא כזה... חד משמעית. לא, הנה, אני רוצה את המרקסמן. עד איזה רבה 15 אתה יכול להחליף בחינם. רוצה את המרקסמן, בוא נראה. וגם אחרי זה לא עולה הרבה. כן, זה ממש טוב להחליף. נו כבר. מה זה נתקע ככה? כמה זמן הפיקס הזה לוקח?
טוב, זה לא יקרה היום. שמישהו יעשה לי סטרים בינתיים. יכול לעשות לך. No, I don't want to משעמם, זה טוטוריאל. בטוטוריאל, איך יש לך כל כך הרבה סקילים? ואתה רבה 20, בטוטוריאל. אתה מסתכל. אני לא עשיתי. I need more time. You're not going to be able to do it. I'm out of energy. I'm not ready yet. Jonathan? What? You're not going to be able to do it? Yes. And you opened a new one? I didn't understand. No, not yet. You're doing like min max to warrior? כן. לראות, סליחה, לברבריאן, לראות איך זה. כן, האמת, כן, בדיוק. להבין אם אני... ראיתי את אסבל גולד עושה את זה. הוא ממש, אתה יודע, ניסה לעשות אותו הכי טוב שהוא יכול. לכמה הגעתי כבר? רגע. הם אומרים שכנראה, אחי, במשחק המלא, כנראה שבאנד גיים הברבריאן יהיה יותר חזק. כאילו, משאר הקלאסים. ואתה יודע, בסינגל טארגט דאמג'. כן, בסינגל זה הגיוני. אבל זה כל הקטע שלו, כאילו לתפוס סאגרו בסינגל. כן. עם הלאר, עם הלאקרו הוא ממש כיף, אבל יש לו בעיה של סורווייברביליטי, אם אין לך... אם אין גופות, זה יאכל אותה. כאילו, אם אתה נגד בוס, והוא כזה הורג לך את ה... הורג את כל הגוון גופות וזה, זה קצת באסה. אבל אחי, בדאנג'לים שיש מלא אנשים, שכאילו יש מלא מובים, זה פשוט הכי טוב שיש. כן. שזה מפוצץ את הגופות, זה מטורף. אבל בגלל זה, זה כאילו נראה לי אונליין. כאילו... סקווט כזה. יאללה, 46%. כאילו זה מתקין לי את זה. Time to do that. What's that? I don't have enough energy. I'm not ready yet. Okay.
vulnerability, it might look like I can see some uses from these basic skills. Arclash is the basic skill that you want to begin your character with because it is the one that hits the most monsters and it does quite a lot of damage. You need to get 2 points in this first wheel in order to activate the core skill, and you don't want to spend more than that really playing the Sorc. The first upgrade for Arclash, if you crit, this is not if like the skill crits, like you have 5% crit, it's not like 5%. The 5% rolls on every monster, so if there's 10 monsters in front of you, you're going to have almost a 50% chance for it to strike a second time. With its base damage being 42% at level 1, and having pretty good range in terms of the cleave effect, hitting for potentially 50% more makes it easily the best skill for starting out. And before you ask, Blizzard has actually highlighted this skill as one of the weakest ones they intend to look at. I want to point out that it is the strongest basic skill that Sorcs have, so I'm not sure how they came to that conclusion, but if they want to buff it, sure, why not? Maybe if they buff it, Sorcs will be like a basic skill spammer like Necro in one of their builds in the future. The other upgrades, they're okay, you know, movement skill, whatever. You just don't really want to worry about those. Firebolt is one of, if not the highest damage basic skills in the game, except, like, all of the Necro ones. Anyway, it just does damage over time. So you have to learn to read the health bars because in Diablo 4, the health bar actually goes down to the predicted damage over time the monsters will take later. And current damage over time projections. What does that mean? Well, if you have a damage buff, if they have like vulnerability, it might look like the monster dies out completely. But the burn might be for 8 seconds, the vulnerability might be for 2, the damage buff might be if you move. So sometimes you'll see a mob that's actually dead from damage over time, but then you move and the debuffs drop off. And that can be a little bit tricky, but nevertheless, Firebolt is a pretty good skill. I would say that crits with Firebolts increase burning damage you deal to the enemy by 20% for 4 seconds. This one gives you mana, which is also pretty good. It has pretty good upgrades. It's a pretty good base skill. You're just not using base skills, is the thing. Frostbolt is a fantastic base skill. It has chance to be a pretty good area. And there is Iden Rathoni is a shock skill. In terms of the skills themselves, core skills, Incinerate is hopeless. The mana cost is actually charged when you begin channeling and at the beginning of every second. So in the first instant that you cast Incinerate, it actually costs 40 mana. Right. Don't use this. If you're wondering about the enchantment effect, and I'll go over into some of them. Every 20 seconds, a serpent spawns and incinerates enemies for 6 seconds. This regularly spawns over a screen away. You can't even see it. And it likes to shoot at rocks. Yeah, Diablo video. There hasn't been like a second pass on this skill. I think it's good. The damage is pretty good. You can convert burning damage to extra damage. You're going to have to get some points in core skills just because there's not really a lot of great passives here. The Fireball Enchantment effect is like the best one. It's pretty good. Frozen Orb does pretty good damage. It has pretty good lucky hit modifiers. You get chills. You get repeated damage, which is usually very good. Now, the issue with Frozen Orb is that it's really hard to hit him with like a bunch of little things and the explosion. Unless you're in a small dungeon and you can fire it at a wall. Because when it hits a wall, it explodes. And it's very easy to control where that happens. I didn't really like Frozen Orb that much. As a result of that, it's too annoying to use, and it's too situational, in my opinion. Especially given the fact that the other cold skill, Ice Shards, is one of the best core skills in the game. It does fantastic damage. All 5 hit in a straight line. It's very easy to hit the same target with all 5. If all 5 hit the same target, it does ridiculously high damage. If you put points into it because you want to use it, 50% chance of ricochet, so it acts kind of as an AoE, and you can make it trigger vulnerable, or you can make it treat as frozen if you have a barrier. I didn't really like those secondary options, but the damage is very good. The skill is very good. The enchantment effect is build defining, and we'll get into that in a second. So very, very good skill. I don't know if you really want to level with Frost, but maybe. I might try that a little bit later. Passives here are awful. I would never get that. Potent Warding is a little bit on the weak side. It gives you just flat all resists, and if you use like all 3 elemental types, it's like basically 3 to all. Okay. I think that's enough. So, siamo tutta big bosses. Oi. Oi, למה זה ניתק אותי מהשיחה? שוני, הסתדר לך בסוף? אני לא יודע מה זה ניתק אותי. אני עושה ריקאבר לפיילס, אני סקנינג. מה שאתה אומר? מה, המשחק שלך פתאום נדפק? משהו קרה לו, כן. בגלל ההרדיסק המסריח שלך. יכול להיות. בוא נעשה בוס, משהו מטורף. 4 איש. פה דברים עדיין מטורפים. מה עשית אתה? רוסטד הכי מבין במשחק, הוא שיחק הכי הרבה. מה עשית בינתיים?
מה עשית, בוס או משהו? עשיתי הכל. עשינו את כל הבוסים, הכי חוץ מתבוס העולם הזה שעשה ספון ב-10 בבוקר. והכל קל כזה כמו כל השאר המשחק? היינו בלבל די גבוה, זה היה... זה היה די פשוט, כאילו. מעניין. מעניין. חוץ מהבוטשר שעושה ספון עליך. וואי, הבוטשר. הוא עושה עליך פשוט ספון נראה לי באיזשהו שלב. שאתה אנדר לבל עדיין בשבילו. בדנג'נים, לא, למה? הוא 25 ואני פגשתי אותו ב-25. הייתי ב-21, כן, ואחרי זה הוא עושה ספון עוד פעם. הוא בטח עושה ספון כל איזה כמה... למה לא? זמן שאתה במשחק או משהו. נראה לי פה משהו. יש גם את הגובלין הזה של הלוט, לוט גובלין. כן. גם נחמד. לא יודע, לא רואה, לא יודע אם ראיתי כאלה את האמת. היכולה זה שהמשחק עובד כזה טוב עם השלט. כיף כזה עם השלט. נכון? נכון זה אוטומטי הכל כזה בשלט הזה, אתה לא חושב על זה, הוא פשוט כיף. טוב, האמת שהם די עשו את המשחק הזה לקונסולה יותר מאשר למחשב. מובייל, מובייל, משחק מובייל, אבל עדיין הוא כיף. לא מובייל, יותר לקונסולה הם עשו אותו. לא, זה היה דיאבלו אימורטל שהם עשו ל... נכון. אתה אומר קונסולה כאילו, אוקיי, כן. כן, האימורטל. האימורטל אבל זה משהו אחר. למובייל, כן, זה למובייל הם עשו. זה, אתה יודע, יש הרבה דברים כאילו שהם לקחו משם. אבל זה עדיין כאילו משהו אחר. לא, זה אחלה אבל שזה רץ, שזה עובד יפה עם השלט. אני עוד לא ראיתי שמשחק ככה ש... מהפרספקטיבה הזאת עובד עם שלט, עם קונטרולר כזה טוב. למה לא? דיאבלו 3 היה גם טוב עם השלט. לא שיחקתי בדיאבלו 3, אז אני לא יודע, אבל מגניב שהם עלו על זה כאילו. מה, הוא אומר לי no repair required, בוא נעשה אולי check for updates. up to date. טוב, בוא ננסה להפעיל את זה. Shadow G2. נגמר לך האנרג'י לפעמים וזה דופק אותך רצח. הרוג הזה קשה רק בגלל שפשוט האנרג'י נגמר. אז תשים, תעשה ריג'נרייטורים אחי, תעשה סקילים שעושים לך... סקילים שעושים לך ריג'נרייט. אין שם משהו, הסתכלתי. יש. היה לי רק, יש לי מכה, לא, יש לי מכה שאני מרביץ וזה עושה לי 20% יותר מהר לאנרגי. ויש כל מיני, בקור אחי, יש לך בסוף של הסקילים, אחרי שאתה כאילו מפתח אותם... בסוף בסוף? כאילו ללבל 3. אז אתה יכול, כאילו יש לך כל מיני שטויות של אם זה פוגע בלפחות שתי אויבים, אז זה עושה לך ג'נרייט ל-40%, 20%, כאלה. אוהב את זה. מה זה? זה טוב? פלוס מקסימום 27 מקסימום לייף זה מלא. טוב, אני לא יודע מה קורה פה, אחי. המשחק לא רוצה לעבוד לי. עשיתי, עשיתי. למחשב. למחשב, כן. טוב, אין לי כל כך ברירה, בוא נעשה ריסט רגע. כל תקלה ריסט.
רמה 20, צריך אנשים אולי. קול. אתה יכול להשתגר, טראבל. כן, זה מגניב, עשו את זה. אתה תראה פה גם אנשים כזה, רנדומס. זה כמו World of Warcraft, כן. זה היה גם באימורטל? אני לא שיחקתי, עסקתי ברזורק קצת בנינטנדו סוויץ'. אופה. מה? בית לך מישהו כזה רנדום. בוט כאילו. תצטרף אליו, אינווייט לפארטי. לא יודע, לוחץ משהו רנדום. תנסה פה משהו? לא יודע. וואי, אולי ככה? לא יודע. אולי... אולי פה? לא. מייג' כזה משוגע. קומן, לוגין. וורק דיס טיים. פליז וורק. יש לו את הקסם דרקון הזה. חזק. סאונד, אתה רוצה לשמוע? לא. לא. הלו. אני עושה פה את ה-Overwatch. את ה-Overwatch, אני אומר, את ה-Diablo. אני מקווה שיעבוד לי. מה יפתח? יש. עובד? כן. יאס. אני רמה 20, איזה רמה מקסימום רמה? 25? רגע. זהו, אתה אומר זה טוב. טוב, בקיצור, הבנתי, זה לא... מה? עד שאני אסיים את כל הטוטוריאל וכל זה, אני כבר ייגמר הבטא. לא, יהיה בסדר, אחי. אני יכול לעשות איתם קצת רוקט ליג. למה? בוא תסיים איתנו את ה... בוא תסיים איתי את הזה, אני עכשיו בדיוק פותח את הדמות, אחי. הטוטוריאל, אחי, ו... הטוטוריאל קצר, מה אתה מדבר? לא, יש שם, יש שם. לא! אחי, קצר, אחי, קצר. לא, כבר יצאתי. אני בא. לא, אבל אני בא, בוא. Sanctuary was never meant for humankind. כבר יצאתי מהמשחק. למה? It was forged as a refuge from the war. between the high heavens and the bottom. אין הרבה זמן, אחי. אין לי גם הרבה זמן בלי קשר, יש לי עוד איזה חצי שעה לשחק, אחי, עד שזה לא הספיק כלום. כאילו, אין לי באמת עד 10. יש לי עוד חצי שעה, נגיד. אין לך עד 10. I should find better shelter before I freeze. בסדר, אחי, בינתיים נראה משחק כאילו סלמתק לגמרי. טוב, נראה בריליס, שפירה וכולם די
די די די אומרים, מדברים על לקנות אותו. כן, אחי. נראה משחק טוב. אין שאלה. יאללה, בקיצור ג'י ג'י. טוב, חבל עליו. שומע? זיו. שנייה, קרסתי האינטרנט. תסיים את זה, את הפרילוג, ובוא נלך לעשות... יצאת מהפרטי. לא, אני רוצה כאילו ללכת לעלות הרמות רגע זריז. לדעתי אנחנו, אם נחרוש בדיוק דאנג'ן, ננסה לוריסט כל פעם. נראה לי יש דרך לעשות את זה. צריך כזה שיזמינו אותך אנשים אבל. לא, לא צריך. ראיתי את אזמה גולד, בסדר. כן, אבל לא צריך שאף אחד יזמין אותך. There is evil staring in the ruins to the north. That poor monk back there must have gone inside. Even a holy man like him was driven mad by whatever he saw. I'm sorry, don't let Oswin bother you. He's a good... I'm sorry, it's a bit... Alenta, don't let Oswin... I'm sorry, Alenta went a bit deaf last winter. You might need to speak up around her. No, with whom do I need to talk now? Ah, Inter, sababa, nice. I'm not ready yet. What the? Not the wizard. אחי, אני סורסרס, הבנת את הבדיחה? I'm not ready yet. בדיחה של דיאבלו, אחי. בדיחת דיאבלו. אתה לא תבין. אני גם מצג לך. I'm not ready yet. בדיחה של אולסקול דיאבלו. היינו פה כבר. מה אתה אומר, אחי? זה הדאנג'ן הראשון. זה דאנג'ן משעמם רצח. אני צריך לעשות אותו, מה אתה רוצה? אני צריך רגע לעבור את הפרילוג. אה, אתה רמה 3 שזה בוט. מה אתה עושה מתחיל חדש? כי הקודם שלי מלא, אחי. מה אני אעשה איתו? מה יש לי? עם הנקרו, אחי. הנקרו שלי מפחיד, אחי. את הכל אחי, אין לי מה לעשות איתו כבר. עשיתי איתו בילד, מה זה שבור אחי? בילד שכולם דיברו על הבילד הזה שהוא הכי שבור בעולם, יש איזה סקיל שאתה מקבל אגדי כזה, שבור אחי, משהו לא הגיוני באמת. מה שקרה? טוב, עזוב, העלות פה לא חשוב. יאללה. I'm not ready yet. נראה לי זה מה שאני אשחק ב... כן, כדי לנקות מהר את הדאנג'נים. למרות שהנקרו ממש כיף היה. טוב, נראה מה האנשים יגידו, אחי. כאילו, תלוי איזה שינויים יהיו, ואיך זה נראה, איך נראה האנד גיים. And out of mana.
3% damage, fire resistant. I'm not ready yet. In the polypo. Yes. מה יש לי עוד סקיל? לא מאמין לך. מה, אני מחזק את זה עוד? או שאני יוסיף לי עוד סקיל? בוא נוסיף לי עוד סקיל שיהיה. שיהיה גם אש. גם ככה אני לא משתמש בזה אחר כך. מה? אז אני לא רוצה את הסקיל הזה, לא. איפה? תעשה לזה ריפאונד. בוא נראה. Eating enemy makes a single cast vulnerable while barrier cast shards threat enemy as if they were frozen. יאללה בוא. I need time to prepare that. I'm not ready yet. אני לא מאמין שמלמד יצא ככה. למה? לא יודע, כי הוא אמר, אני אין לי זמן באמת לשחק. עד שאני אסיים. I need time to prepare that. הלו, כמה שעות. כן, כן, לא, אבל אם אין לו באמת עד 10 לשחק. Ready yet. I lack the needed mana.
I need time to prepare that. You've returned. The old ruins are clear. Lost souls! All of you! You are blessed like us now. That was all of them. Light willing. Oh. Madman. Only fire can cleanse the darkness in this place. Like the ones I was fed. Is this... Okay. Surely, now it will work. Okay.
just a second. I will finish rolling. Ziv? חזרת לך? כן, כן. בינתיים אני... אני לא יודע אם זה יחזור, תהיה לי בעיה שוב או לא, אבל... בינתיים סבבה. I'm not ready yet. תגיד לי שאתה בא... זה אני אעשה את זה. טוב, אני מסיים את הפרילוג הזה רגע. I'm not ready yet. Only fire can cleanse the darkness in this place. Like the ones I was fed. Is this real? Torchu, thank the light. You collapsed in... וואי, איזה כיף זה להיות דמות מהירה עכשיו אחרי הדמות האיטית הזאת שהייתי. אני כזה מהיר, אחי. אני מהיר בגלל הבאף שהיה לי. טיפש. סטופיד. לא חושב במינימפ המרקר של החברים הוא בלאג. I'm not ready yet. Is anyone here? What are you hiding back here? I must wait for my allies to arrive. Young, freshly turned, an easy kill. Further south than the others. No. They're spreading. Oh, sababa. I need to take a shot, mash. Skip. פתאום הוא לא עושה זה, לא רע. עשיתי את זה כבר, אחי. ביתי כבר, אני לא צריך לראות שוב במפורה. נכון, אחי. טוב מספר. טוב של החוויה. אני צריך ללכת לעלות רמות, אחי. העיקר בוויצ'ר. בוויצ'ר קורה כל דבר, אחי. זה לא וויצ'ר, זה חוויית משחק אחרת. כן.
וגם פה אני יכול לקרוא, אבל זה לא וויצ'ר. וגם בוויצ'ר לא הייתי קורא, אחי, הם היו מדברים אליי. Never thought I'd live to see your the angel in that's not Lingard. The angel in okay, it's time you kill, you generate the energy. The angel of the angel of death destruction. Not while I'm in town. To enter the city, you must we have no time for this. We have no time for this. איך אתה עושה מהר? מהר אתה עושה את הבלוח. מהר, לך ללוח, אתה עושה מה שצריך. Take a piece of holy cedar wood from the shrine and inscribe it with this sin which troubles you. גריד. גריד. עשיתי כלום, אבל עשיתי כלום. As the fire burns the wood, so too will the light burn your sin. פשוט קומפליט, למה? לא לרדתי קומפליטד. No reward. Yeah, the lagging. So, I'm off to the dry stack. Piece of wood. Something about greed or cracked hooves. Sway back. Cloudy eyes. What is the ass? What is the bar? I can't get the bus. With what you're paying. You're lucky she has four legs. Ah, so. מה רוצה ממני? Wait. The old man sold me this too. He said he didn't need it anymore, but I think he'd want it back all the same. No charge. Anything else? Father keep you. Pick up the strange amulet. I need time to prepare that. עכשיו אפשר לסיים את המקווסט הזה או מה? Apology. זהו. נתקע לי המשחק עוד פעם. הפעד שעד יש לך מפוצץ? יו הלו כן אה סבבה תנסה למחוק דברים שרתי שקרה להם מפוצץ אין לי מה למחוק בגלל זה אתה קורס כן
ה-SSD כי שלי מוחק דברים, מפוצץ. מוחק משחקים שאתה לא משחק. אין לי משחקים על ה-SSD, אחי. למה, יש לך SSD? זה משחק על SSD כאילו, לא, שמת אותו? לא, הוא על הארד דיסק. לא יודע, תמחק איזה אסטים שאתה יכול להוריד מחדש. יהיה לך לפחות איזה 200 ג'יגה פנוי. יש מספיק מקום פנוי, זה לא הבעיה, מקום בהארד דיסק, זה מקום ב-SSD נראה לי. אתה אומר ה-SSD מפוצץ של הווינדוס, בגלל זה זה... כן. זה... תמחק, לא, ה-SSD מפוצץ זה ממש רע. כן. אני לא יודע, אחי, מה מילה אותו, כאילו... הורדתי ספייס סניפר כזה? אין, אני לא יודע מה ממלא לי את המקום. לא יודע מה... תוריד את ה-C2 cleaner הזה ותמחק שם את כל הטמפ פיילס. זה יוריד לך כמה ג'יגות לפחות. אתה חושב? הופה, חזרתי. אפשר לעשות לך ריקווסט. הנה. אולי אני אוריד את הגרפיקה לאפילו יותר? לא יודע. בוא ננסה, אני אוריד את הגרפיקה. זה לא קשור לכרטיס מסך הקריסות האלו. זה נטו בגלל שאין לך מה... לא יודע, משהו שם לא נכון. אולי לא מעודכן שם משהו, צריך להתקן שם משהו בדרייבר. הנה, עשיתי לואו. טוב. מה זה הנעליים האלה? מה זה? למה קיבלתי נעליים אגדיות? מה זה? אני צריך להתחיל עם כל הדברים, איפה החניות? אני הולך פה לדאנג'ן. וואי, שום דבר לא פתוח לי במפה. בריפר. I'm not ready yet. אתה
Con la gem. אה, הם מזיינים אותי, מה זה? Not ready yet. I lack the needed mana. I need time to prepare that. Time to prepare that.
I'm not ready yet. Somewhere around here, the dungeon's supposed to be. Where put the dungeon? F O. I spoil mother. I need time to prepare that. יש פה דנג'ן? אני לא זוכר. מה אתה זוכר? תסתכל רגע במפה מה כתוב. איזה אתה צריך? אימורטל? לא יודע, אחת טובה. אני בשמאל, אבל זה נראה לי לבל 21.